Zigzagging, zigzagging, hoping the keel don't pick up. Zigzagging, zigzagging, ועוד המון חיות עד אל תדאג. זיגזגת, זיגזגת, כולנו מוזמנים להצטרף. זיגזגת, זיגזגת, נגיד המון חיות יהיה שם פרק. היער מאוד יפה בשעות הבוקר. זיג, אולי נעצור ונקטוף קצת פרחים? זג, את יכולה לקטוף כמה פרחים שאת רוצה, רק לא פרחים מוגנים. איזה יופי! כל כך הרבה פרחים! תראה, זיג, יש כאן גם אגם. המים מאוד צלולים. אנחנו יכולים לטבול באגם יותר מאוחר. אני אביא סל הפרחים. הם כל כך יפים, ואיזה ריח נפלא. אוי ואבוי, הנוצות שלי. יא, פרח מדבר. מי מעז לגעת בנוצות העדינות שלי? פרח מדבר בחלומות שלך. אז מי אתה? אני ציפור, טווס. ומי אתם? אני זג, וזהו זיג. למה יש לך כל כך הרבה נוצות? אתה לא רואה? זה הזנב שלי. נכון שהוא יוצא מן הכלל? ועוד איך? אבל מה אלו? הם נראים כמו פרחים כחולים. הם נקראים עיני טווס, והם קישוטים. הזנב שלי מקושט בהמון צבעים. או אלוהים, איך יצרת אותי כל כך יפה? איזה שחצן. היו לך נוצות מהודרות ויפות גם כשהיית קטן? בוודאי, אבל הן צמחו זמן מה לאחר שנולדתי. אספר לכם את הסיפור כולו. אבא פגש את אמא וחיזר אחריה במרץ. הוא נפנף בזנבו היפה ועשה הצגה שלמה. אמא לא עמדה בפני קסמיו, תכף ומיד איתה אהבה בו והם התחתנו. אמא בנתה קן מענפים ועלים במקום גבוה וליד צמחייה עשירה על מנת שאויבים לא ימצאו אותו. היא הטילה ביצים ודגרה עליהן, ולאחר 30 ימים בקעו מן הביצים אחי, אחיותיי ואני. בכל לילה אמא העמיסה אותנו על גבה והלכה לחפש מקום מסתור חדש. למה? היא פחדה שהאויבים יטרפו אותנו. כשהייתי בן 3 חודשים צמחו לי נוצות, אבל עדיין לא ידעתי לעוף. למה? כי הייתי קטן. אבל לאחר שהסתכלתי על אמא למדתי לעוף. היא הייתה מורה מצוינת. עכשיו אני יודע לעוף נהדר. למה אתה נמצא ביער? אני חי ביערות השוכנים בהרים הגבוהים. מכאן המראה מקסים ביופיו. זה פשוט נהדר. זה באמת יהיה נפלא להיות ציפור ולעוף לפסגות הערים. אתה לבד ביער? לא, אני חי עם המשפחה שלי. איזה משפחה גדולה. הן כולן נקבות. אני הזכר היחיד במשפחה. למה אתם מטיילים ביער ביחד? בבוקר ועם רדת הערב אנחנו הולכים לקרחת היער לחפש אוכל. הליכתי יציבה ורגליי חזקות מאוד. מה אתה אוכל? אני חופר בקרקע בעזרת ציפורני החדות ומחפש זרעים וחיות קטנות. אני אוהב מאוד פירות וחרקים. הטילו, הטילו! אויב מתקרב! היי, היי, אולי תרגי כבר את מי ראית? את הסמור! הסמור הוא אויב שלך? כן, גם שואלים ונמיות. אני מגן על עצמי באומץ רב מפני אויביי, אבל אם האויב יותר חזק ממני, אני רץ ומתחבא בין השיחים. כשמגיע הלילה, אני מוצא מסתור על עץ גבוה.
כדי להתחמק ממפגשים לא נעימים. אנחנו חייבים ללכת עכשיו. היה נעים לשוחח איתך. נבוא לבקר שוב בקרוב. להתראות. סיגזג, סיגזג, נקי המון חיים יהיה שם כן.